בהמשך לסרטון שלנו על בדי איכות, אני מראה לכם את הסוד שלי, את החנות הסודית, סתם, לא סודית. אני ממליצה עליה לכל התלמידות שלי, ואני כבר קונה כאן יותר מ-25 שנה בטוח, לא זוכרת בדיוק כמה, 27, משהו כזה. כן, המון שנים, והנה יש לנו את משה הנחמד שהוא לא אוהב להצטלם, אז אני לא אצלם אותו. החנות הזאת היא נמצאת בנחלת בנימין 36, הנה אני מראה את החנות עצמה. ומשה מביא בדים מאיטליה, הוא מביא לרוב פשטנים, יש לו גם המון כותנות, יש לו בדים מעורבים, יש לו צמרים, באיכות מאוד מאוד טובה. תוצרת איטליה, הוא יודע לבחור בדים, והוא הרבה פעמים קונה בדים בכמויות לא ממש גדולות, יש לו גליל 2-3 ככה, ככה שבהחלט תוכלו להרגיש ייחודיות ותזכו לבדים מאוד מאוד איכותיים במחירים ממש ממש סבירים מינוס, שזה לא טריוויאלי. אז אני מאוד מאוד ממליצה עליו, לא כי הוא חבר טוב, הפך להיות אחרי כל כך הרבה שנים, אלא כי הוא באמת יודע את העבודה. הוא גם אדם מאוד מאוד מסודר, הוא אוהב את מה שהוא עושה, ואני אוהבת לעודד עסקים כאלה. זה בן אדם שמבין בבדים, הוא יודע לומר לכם את ההרכב של הבד, את הרוחב שלו, איך הבד יתנהג בדרך כלל. אז תגידו, קודם כל, סוד הקסם, תגידו שאתם תלמידות שלי, או שהגעתם בעקבות הסרטון שצילמתי, אז הוא גם מתייחס אליכם טיפה יותר בתשומת לב יתרה. בהצלחה. בנות, מצאתי פה אוצרות אצל משה, נחלת בנימין 36, ואתם מקבלות הנחה. תגידו שבאתם ממני, שאתם תלמידות שלי, ותקבלו הנחה. יש פה בדים, מי שחיפשה בדים שהם ברוקדים לז'קטים, אז יש פה כמה גוונים ממש יפים, וכמה בדים ממש ממש איכותיים. אני קניתי לי בגוון אחד. יש פה פלנלים, יש פה צמר עם לייקרה, פלנל צמר עם לייקרה, מי שרוצה לשמלה, למכנסיים, לז'קט, משהו ממש יפה. ויש פה את הזהב שמישהי רצתה לקחת ממני ולא נתתי. אז יש הרבה מאוד דוגמאות של פסים, משבצות, בוקלה, בדים של חורף מתונים כאלה טובים לאקלים שלנו, ג'ינסים באיכות טובה. טוב, אלה הבחירות שלי להיום. 7.5. יש עוד אחד. חבר, גם הוא הולך איתי. כן, כן, הפסים, שנייה. רגע, חכה. ואני רוצה להציע לכם, משה לא רוצה שנצלם אותו, אז אני לא אצלם אותו, גם אני היום לא מצטלמת, זה יום צילום פחות זה. אני רוצה להציע לכם, מי שאוהבת בדים ניטרליים, אבל באיכות מעולה. יש לנו פה פלנל צמר, איך קוראים לזה? נו, ברכה לי המילה. טוויד. טוויד, נכון, עם הנקודות. אז זה בד באיכות מעולה. הוא רך כמו פוך ודק ומחמם בדיוק במידה לאקלים שלנו, לחורף, והוא ממש ממש מהמם והוא על זמני. אז בואו, יש פה דברים שמחכים לכם, ואם תפספסו חבל. הנה חזרתי לסטודיו עם השלל שלי, בדים שקניתי אצל משה, ואני אראה עכשיו את הבדים ואני קצת אספר עליהם. שני הבדים האלה, הפסים כאן והפסים כאן, הם שני בדים שונים. כאן מדובר בכותנה עבה עם לייקרה, דריל כותנה. כאן מדובר גם כן בכותנה, אבל בהריגה אחרת, בהריגה רגילה, בהריגת שתי וערב, ופסים. מה שאופייני לבדים של המפעלים הספציפיים שמשה מביא מהם את הבדים, מה שאופייני זה שהפסים הולכים לרוחב הבד, שימו לב, רוב הפסים, גם בדים אחרים, הפסים ממוקמים לרוחב הבד. למה זה קורה? ככה עובד נול הריגה. למעשה הפסים כאן, הדוגמה, היא לא הדפס, אלא היא חלק מההריגה. לכן, על הנול ממקמים את חוט השתי, את חוט היסוד, ואת החוט
איך קוראים לו, ערב, לוקחים אותו גם בצבעים שונים, וככה נוצרים פסים לרוחב הבד. לכן מי שמבקשת לתפור מהבדים האלה בגדים לאורך, זה חוקי, כמו בכל בד אריג ובד סריג. אפשר לתפור את הבד לאורך האמרה, למקם את הגזרות לאורך האמרה, ככה שהפסים יצאו לכם בעצם פסים לרוחב. אבל הבדים הספציפיים האלה, הלייקרה שלהם, חוט הלייקרה שלהם, ממוקם דווקא לאורך. חוט הלייקרה שלהם הוא חלק מחוטי היסוד, ולכן הבדים האלה, אני קוראת להם בדים לא חוקיים. לפני כ-15 שנה, 20 שנה אולי, התחילו להרוג בדים גם כאשר הלייקרה היא לא רק רוחבית, המתיחה היא לא רק רוחבית, אלא גם אורכית. ולכן, זאת אומרת, לאורך הבד, כן, אם אני מותחת בצורה כזאת, אז הפסים הם לרוחב, והמתיחה, הלייקרה, היא לאורך. ולכן, במקרים מסוימים, אפשר לתפור בגדים גם הפוך. הסיפור של הלייקרה הזאת הוא סיפור מורכב ופשוט בו זמנית. למעשה, אם תתפרו מכנסיים באופן חוקי מהבד הזה, ככה שהפסים יהיו פסים לרוחב, נכון? כולם עכשיו מתקוממות ואומרות, מה פתאום, אנחנו רוצות מכנסיים עם פסים לאורך. אז כן, אז מהבד הזה ספציפי אפשר לתפור גם פסים לאורך, כמו שאמרתי. אם תחליטו שתתפרו איתו בדים לרוחב, כפי שהבד תוכנן, זאת אומרת, תמקמו את הגזרה לאורך האמרה, אז מה שיצא לכם, יצאו לכם מכנסיים בסגנון לוז. זאת אומרת, הם לא יהיו מחויטים. למרות שמדובר בבדי אריג, המכנסיים יצאו לוז כאלה, יש לי תלמידה שהשוותה את זה, השוואה מאוד יפה וציורית, לפרסומת של צמיגי משלן. אז יש שם איש כזה שהוא קצת נפוח, עם מכנסיים נפוחים וחולצה נפוחה, אז ראיתי פונת ככה, ולא משנה אם זה מונח על הגוף פיט, זאת אומרת צמוד יחסית, או שזה משוחרר ואוברסייז לגמרי, עדיין הסגנון ייראה סגנון לוז, ופחות מדגיש את הגוף. בואו נגדיר את זה ככה במילים פשוטות. ומכאן במעבר חלק אנחנו עוברים לעניין של בחירת הבדים באמת, והתאמת הבדים לגזרה שתכננתם. הבדים האלה, הפסים, קניתי אותם עבור קולקציית 23, כי מעצבים בעצם מתכננים את הדגמים כשנתיים, שנה וחצי מראש, והבדים עוברים עיבוד, הבגדים עוברים תפירה, לבישה, כביסה, אצלי לפחות, הם עוברים קצת התעללות, נקרא לזה ככה. אז בגדי המותג שלי הם נבדקים בטרם אני משחררת את הבגדים להפקה, להצטלם, וכמובן בטרם הם יוצאים, נחשפים לקהל ומוכנים למחירה. אז הם עוברים הרבה שלבים של תכנון וניסיונות. אז יש לנו כאן כמה בדים שמיועדים לקולקציות של השנה הבאה, וכאן אני ניגשת לבד מאוד מאוד נחמד, שגם הוא בד כותנה, והוא עשוי, גם אותו קניתי ממשה, כן? אני מראה לכם את השלל החדש. הוא בד דו צדדי בעצם, יש לו, שני הצדדים שלו יפים, וזה מאוד מאוד נחמד. אני מאוד אוהבת את ההריגה הזאת, מאוד אוהבת את המפעלים האלה של משה שמייצרים את הבדים הספציפיים האלה, שבעצם הדוגמה נוצרת בהריגה ולא בהדפס. זו טכניקה עתיקה, וזו טכניקה טובה בהרבה מאוד מובנים, יש לה המון יתרונות. כאן אנחנו רואים בד שהוא בעצם עשוי מכותנה, אני חושבת שיש בו קצת ויסקוזה מעורב בגלל הרכות והחלקות שלו. אני הולכת לעשות ממנו קימונואים, זאת אומרת הוא מצטרף למשפחת בדי הקימונו המורחבת שלנו. יש לנו כבר כמה בדים שאנחנו מכנים מהם קימונואים מדהימים, ואני אורזת אותם כקופסאות קיט, זאת אומרת הקימונו מוכן וארוז לגזור למידות שלך, ואת מקבלת איתו גם גזרה רב פעמית שתוכלי להשתמש בה כמובן, ואת מקבלת סרטון הדרכה כיצד לתפור את הקימונו. כאשר את בוחרת את הקימונו, אז את יכולה לבחור את הבד שממנו הקימונו שלך יהיה עשוי. הקימונו הספציפי הנחמד הזה יהיה חורפי,
לאקלים הים תיכוני שלנו, שהוא אקלים יחסית רך, כי מצד אחד הוא עשוי מכותנה, מצד שני הכותנה הזאת היא, יש כאלה שיגידו שזה שטיח, אכן זה בד באותה טכניקה, בטכניקה דומה להרגת שטיחים, אז כן, אז הוא יהיה די מחמם, אבל הוא עדיין יהיה קליל, כי בכל זאת כותנה ולא צמר. והאחרונים החביבים שקניתי אתמול, קניתי בד לניסוי, לנסות, ובינתיים קניתי 1.5 מטר כדי לעשות ניסוי. עדיין אין לי רעיון ברור מה אני הולכת לעשות איתו. יש כמה כיוונים, כמה כיווני מחשבה. הבד הזה הוא צמר, שימו לב, גם הוא, הפסים שלו הם לרוחב, בגלל אותה הטכניקה שהסברתי עליה קודם. כן, יש לו צד הפוך, צד השמאלי שלו, וזה הצד היפה שלו. הצבעים כאן מהממים בעיניי, כמובן עניין של טעם. הבד הוא צמר מעורב ויסקוזה, והסיפור הזה שהוא בעצם כמעט ולא מתכמת, ואם הוא מתכמת הוא מתיישר, זה בעצם עניין של צפיפות ההריגה. אני אקרב את המצלמה ותראו כמה צפופה ההריגה. הבד מאוד מאוד דק ומאוד מאוד קל משקל, אני חושבת שמדובר במשהו כמו 120-140 גרם בלבד, ומדובר בבד בהריגה יחסית צפופה, וזה מה שיוצר את האיכות. אז שימו לב, אחד הקריטריונים, כמו שאמרתי בסרטון הראשון, אחד הקריטריונים האובייקטיביים לבחירת הבדים, וגם צפיפות ההריגה. ייתכן שמדובר בבד דק והריגה מאוד מאוד צפופה, ואז אתם מקבלים באמת בד קל משקל, ובד באיכות מאוד מאוד טובה. בד שיחזיק המון שנים, בד שבעצם הזרימה שלו, הנפילה שלו היא מאוד מאוד רכה ויפה. וייתכן שאתם לוקחים איזשהו בד שהוא בהריגה ממש ממש לא צפופה, שעשוי מחוטים עבים, אתם מקבלים בד עבה אבל עם המון המון חורים. זה לא אומר שהבד לא איכותי. שוב, יש קריטריונים נוספים. הסוג של הסיב, ממה הבד עשוי, אם הוא עשוי מצמר, אם הוא עשוי מפשטן, אם הוא עשוי מפוליאסטר, פולאמיד, whatever שיהיה, אבל יכול להיות שזה סיב מעורב, שזה רוב הסיבים באמת, אבל לשים לב לצפיפות הבד, זה אמור להיות חלק מתהליך הבדיקה שלכם, של איכות הבד. תשימו לב, תקרבו את המצלמה של הטלפון, היום אף אחד לא מסתובב עם זכוכית מגדלת, כן? ותראו את הסיבים, או כמו שאמר איש מצויר בפרסומת של אבקת כביסה, בואי איתי לעומק הסיבים. אז כאן אני אומר לכם שלום. יהיה לנו גם חלק שלישי לסרטון הנחמד הזה, יהיה חלק שלישי, והוא הפתעה. אני עדיין לא קבעתי עם החנות המאוד מאוד גדולה שיש לנו בארץ, ולא כולם יודעים על קיומה בכלל. אז כן, אז אני אשתדל לצלם בקרוב סרטון שלישי, ושם אנחנו נעבור על המון סוגי בדים, על אופן הסידור שלהם בחנות אפילו, כי שם הכל די מסודר, אז יש למה לצפות. ובהצלחה עם הפרויקטים שלכם. אם יש לכם שאלות, כמובן אפשר לרשום כאן, אני עונה. בכיף.